חברים, היום נכנסתי לפורטנייט ואתם לא תאמינו למה שראיתי. הלכתי לחנות שבפורטנייט, כמובן שקודם כל שמתי את הקוד FR, עוד לפני שאני רואה בכלל איזה סקינים יש, אני שמתי את הקוד FR, ואז אני פתאום רואה, הופה! הסקין של האורט חזר לחנות, מה? בפעם שבוע שעה בחנות אני לא עשיתי עליו סרטון, החלטתי שאני חייב לעשות עליו הפעם סרטון. ושימו לב, זה לא רק הסקין הזה, יש גם אשכרה עוד סקין של זאב שפעם היה, ולא היה לי הזדמנות לקנות אותו. שימו לב, יש לו זאב על הראש. GG חברים, פורטנייט אשכרה הוציאו סקין לערוץ שלי. עכשיו כמובן שזה לא בדיוק רק לערוץ שלי, אבל יש שם זאב, ולערוץ שלי יש זאב בלוגו, אז אמרתי, פורטנייט הוציאו סקין ללוגו שלי. קיצור, אין לי רעיונות לסרטונים חברים, תכתבו לי בתגובות. בקיצור, היום אנחנו עודים לשחק עם הסקין המטורף הזה, שזה של הערוץ שלי כמובן, וכמובן אני אקנה את הסקין הזה. נראה סקין קטלני ביותר. אם אתה חלשי פה אני מלא סרטון בכל יום. המטרה שלנו זה להגיע ל-100,000 סאבים עד סוף החודש הזה. אנחנו ממש ממש קרובים למטרה, ולפי יוטיוב 41% מכם לא רשומים לערוץ. אז מה אכפת לכם חבר'ה, פשוט תגלגלו למטה ותחצו על כפתור אדום. זה לוקח בדיוק שנייה אחת, ואתם תמיד יכולים להוריד את הסאב אם התחרטתם בעתיד. כולכם אומרים שאני מציב מטרות קטנות מדי, אז בואו ננסה הפעם להגיע ל-100 לייקים, מטרה לא נורמלית, בואו נעשה את זה. וכמובן חבר'ה, קוד FR, פשוט שאלות להיות FR ויש לנו דקות שלי בחנות. עכשיו אני אקנה איתכם ביחד את הסקין, כמובן שלפני שאני בכלל קונה כל סקין בחנות, אני שם את הקוד FR. פשוט שאלות להיות FR, זהו, זהו, באמת, זהו. FR בחנות, purchase. GG. וואו, וואו, תראו את המגן. מגניב. לא ראיתי את זה בכלל. אוקיי, אז בואו נשתמש בסקין הזה קודם. אני יודע שאת הסקין הזה ראיתם הרבה בסרטונים שלי, אז אני אשתמש קודם בסקין החדש. נייס, נייס, נייס. ועכשיו את הבקבלינג. יש לה פיקקס אולי? חבר'ה, לקנות את זה, מה אתם אומרים? תכתבו לי בתגובות, הסרטון יעלה היום, אז אתם עדיין יכולים להשפיע אם לקנות את זה או לא. תגידו לי מה אתם אומרים. אוקיי, אני עומד ללחוץ בבית שלי בפורטנייט. אם אתם לא יודעים, יש אשכרה בית שהוא שלי בפורטנייט. והוא לא רק שלי, אני גם גר בו. אוקיי, נחיתה רעה שלי, זה לא התחלה טובה עם סקין חדש. הרבה נוחתים, אבל מסתבר שאני הכי נמוך משום מה. הייתי בטוח שאני נוחת גרוע. אני באמת רוצה אבל להתרכז, להביא לכם ניצחון פה חבר'ה. שוטגן, קדימה. מישהו נחת לי בבית, הוא עומד למות. עוד הרגע. אוקיי, יש פה בחור, כמו שרואים, הוא מנסה לפרוץ אותי. אני רואה אותך בחלון גבר. שיש על לבן. נייס, הרגנו את שניהם. נייס. אוקיי, אז הרגנו את כל מי שאחד בבית שלי, אין מה לעשות. אני מאסטר הבית הזה, כל מי שנוחת פה מת. סורי. אוקיי, אז אולי הסקין הזה כן מביא מזל, חבר'ה, שימו לב. אני כבר עם 3 סקינים על התחלה. או, יש פה אנשים. אין לי שילדים, אבל שזה די מבאס. אחד מת פה. איי. לא נורא, בוא נעשה עוד משחק. סוף סוף שרדנו את ההתחלה, יכול להיות שזה המשחק שאני אנצח בו. אז בואו נעשה את זה. אחי, מה אני עושה? שיש לי שם זה. הוא הרבה. הוא הרבה, הוא מת. הייתי חייב לרקוד, סורי. אוקיי, אני רואה פה אנשים, אני רוצה לפרוץ אותם. יש לנו שתי קילים וזה ממש לא מספיק לניצחון, אני מצטער לומר לכם. אני חייב להשיג הרבה יותר קילים. אוקיי, בואו ניקח את ההליקופטר ונטוס מפה, ממש נטוס. יש פה אנשים, אני פורץ אותם. קלין אפ! וואו! אני בטוח שרק פה עוד מישהו, אז בואו נפיל פה הכל. אפשר להפיל פה הכל לדעתכם? כל הלוץ. מצוין. או, אני לא פול HP בכלל. וואה. לא ראיתי. אני באגרונח.
תודה רבה על הקיל. אבא הרגעות, אחלה משחק בינתיים. הוא אשכרה ויתר על הגרפלר, איפה הגרפלר? מה, בחור לא לקח את הגרפלר אשכרה? זה אופי. טוב, לפחות יש לי את הסקר, אבל אי אפשר להתלונן על זה. בוא נגיע לזון, וננצח את המשחק הזה, קדימה. האם הסקין החדש שיצא לחנות של הזאב יביא לי את הניצחון? אני לא מאמין, אתה לא מבין לי כמה זמן אני פה, אני לפחות איזה שעה וחצי רק מקליט. ואני רק רוצה להביא ניצחון, באמת, זה כל מה שמעניין אותי. יש פה מלחמה? או, וואה, יש פה קרב ענק. מישהו יורה מהצד. יכול שאני יכול לשלוף במישהו יורה מהצד. הנה, הוא פורץ את המשקרה. אל תיגע בי. כי הוא פגע בי די הרבה. יש מישהו מהצד שירה עליי, בגלל זה אני מפחד. יאללה, נוסע להפיל, אה? קיבלת 150. אני זופק מפה לאנץ', זה מסוכן מדי. אני אעשה פה איזה בייס. ארבע הריגות, מרגיש כמו בסקרים. הוא נוסע להפיל, אבל הוא לא יודע שאף אחד לא שם. איך הוא ילך לזון? אשפד, יכול להיות שהוא הלך כבר ולא ראיתי? הנה הוא הלך. מת, let's go, חמש הריגות. מה יש שם? דרמגן, בוא נמשיך לזון. אומייגאד, לא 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 לא. מזל שהוא לא פגע את זה. הנה הוא. לאן הוא הולך? עושים ארבע פעמיים. ועד כדי כך רוצה את הדרם גם? אחי, הגזמת. יש לו heavy snap על דעתי. יופי, הוא מת מהזון. קיבלנו את ההריגה אפילו. הייתי צריך את המט ואת היריות, אחרי שהוא הביא לי הכל, מצוין. אוקיי, אז הזון הוא פה, כי אני ממש צריך להגיע לזון. עוד שני אנשים נותרו חוץ ממני. אין לי פלופרים או משהו להיל אוף, אז אני לא רוצה להגיע למצב הזה. הוא ממש מכוון עליי, אני רואה את זה. אוקיי, הגעתי לזון. ממש סקרים, חבר'ה. איפה הבחור האחרון, אבל חוץ מהבחור הזה. אוקיי, אני בזון בוודאות. הנה הבחור האחר. אוקיי, יש לי אנשים אחרונים טופ 6, הבחור למעלה מפעיל עליי הרבה לחץ, זה מעצבן, הוא צריך לבוא אלינו אבל... הוא יבוא, אל תדאג אותי. הוא שם לאנץ'. פגוע קראקט. אני רוצה את הקיל הזה. איי, אוקיי, בחור אחרון. אני ליצור פה עלייה גדולה מאוד. אוקיי, here we go. Freestyle. אני אייגאונד. סיין, פגעתי בו פעם אחת. הוא מת! הוא נפל למים. יס! איזה ניצחון, איזה סטאפ לסיום. וואו, ג'י, let's go חברים, אחלה משחק. אני אומר שזה בגלל הסקין, שום דבר אחר מזה לא קורה אם לא היה לי את הסקין הזה. ג'י, let's go. כמה רגעות היה לי בסוף? 7? וואו, אחלה משחק, נייס. חבר'ה, אם נהנתם מהמשחק, אל תשכחו להירשם לערוץ, זה ממש שעזור לי, אנחנו עוד שנייה אחת ב-100,000, אז בבקשה תירשמו לערוץ. תודה רבה שצפיתם, תיכנסו לסרטון שפה לידי, סרטון באמת באמת טוב, תיכנסו אליו עכשיו, לא משנה, ראיתם, לא ראיתם, פשוט תיכנסו אליו, באמת. יעזור לי ממש, פשוט תיכנסו, באמת, תיכנסו, אתם תהנו, סלחו עליי, כנסו לסרטון, יאללה. ביי. קוד F4 חנות, let's go.